הכרת אותו כלא מוגדר. לא מוגדר, זה מוגדר. אז אין מחויב ואין ברור. אז אין מחויב. לבטל מהמילים את המילה מחויב, זה בעצם מבטל את המילה אפשרי. נכון? עוד פעם אותו? אפשרי זה ביחס למחויב. כן. אז אם ביטלת את המילה מחויב, ביטלת את המילה אפשרי. אז רגע, אליעד, איך... עשית את ההשתמות. אני מצליח להבין מה שאתה אומר, אבל אני אומר, רגע. אם לדוגמה שום דבר לא יהיה משמעותי בעיניך, זה יגרום לכך ששום דבר לא יהיה לא משמעותי בעיניך. אם תאבד את המשמעות, אז שום דבר לא יראה לך לא משמעותי. כן, דבר כזה משמעות, משמעות זה ביחס למשהו. אז למה עכשיו שאין מוכן המציאות? מה פסקה פה? אנחנו מנסים להוכיח, אז בוא נקרא את עד סוף הפסקה, תכף ונמצא אם כן, תכף ונמצא אם כן, וגם המהות... וגם המהות אינה מחויבת, כי המהות היא שינוי צורה, מהלבוי של המהות. מה כתוב, ראית? המהות של המציאות גם היא לא מחויבת, למה? כי היא שינוי צורה מהלבוי שלה. כאילו אנחנו יכולים לומר שגם המהות של המציאות זה צורה ביחס לצורה. יש מהות לבוש, אז שתיים זה צורות. עכשיו אתה מסתכל על זה בפרספקטיבה שגם מהות זה רק צורה. כי יכול להיות לבוש ויכול להיות מהות. זאת אומרת ששתיים זה צורה. צורה של מה? רגע, צורה של מה? אתה אומר צורה של מה? נכון, השאלה של מה? של משהו אחר, של מהות אחרת שהוא אין אחד וגם הוא יהיה שונה. זה הסופים. נכון. גם שם אנחנו נגיד, זה רק מהות. לא תאמין, אני מסכים איתך. בוא נתקדם. ואם כן... ואם כן, המקיף הגדול ביותר הוא לא המהות. שימו לב, רגע, צריך לזור. ואם כן, המקיף הגדול ביותר הוא לא המהות. למה? כי המהות נפרדת בצורתה החיצונית מהלבושים. כי המהות היא לא הלבושים. אז מאחר שיש שתיים, אז זה לא הראשון. למה אתה אומר צורתה החיצונית? מה רציתי שנגיד בצורתה? לא, נפרדת. אז תמחק בצורתה החיצונית. לא, לא, אני אסביר לך למה. אסביר לך. ידעתי שזה... קודם כל בעיקרון, גם אם היינו כותבים נפרדת זה היה בסדר. אבל בעיקרון היא לא באמת נפרדת, כי אנחנו טוענים שהיא מהווה. אנחנו לא יכולים לך מהות נפרדת. כל הרעיון של מהות שהוא לא נפרד. אבל אף על פי כן, בהיבט כלשהו נפרד. לא רק זה נפרדת, כל הרעיון של מהות זה הדבר שלא נפרד מהצורה. הוא ממלא את הצורה. נכון, זה לא רק זה נפרד, לא, הוא נפרד בצורתו החיצונית. כשאתה מסתכל על שניהם בפרספקטיבה מבחוץ, אתה רואה שהוא נפרד. וגם האחדות היא לא אינסופית. הסתכלו, תחכזו, וגם האחדות? וגם האחדות היא לא אינסופית. היא נפרדת מהנפרדות. לכן כל מי שמגיע לאחדות ממשיך לסבול. למה? כי הוא נפרד מהנפרדות. מה זאת אומרת אלא אינסופית? היא לא אומרת. כשאתה מצליח להיות באחדות, אתה בעצם הצלחת להפריד את עצמך מהנפרדות. עכשיו אתה סובל עוד יותר. לא יותר, סובל, ממשיך לסבול כאלה. אפשר להיות באחדות. למה אלא אינסופית? גם האחדות היא לא אחדות. נכון, זה הוכחה שהספר הזה הוא שקר כולו. ממש ככה. אבל הדבר הזה, אבל תקשיבו משהו, הדבר הזה ממשיך עד לעמוד 72 למעלה, ועד לעמוד 72 למעלה, זה הכל הוכחות שאין אחדות, שיש רק נפרדות, והנפרדות זה המצוי הראשון, ותמיד יש נפרדות. עד עמוד 72 למעלה זה הוכחות שאין נפרדות, שאין אחדות. ושאין דבר כזה אחדות, לא רק דבר כזה אחדות. אחר כך, כמובן, תנסו לך את זה הפוך. למה יש אחדות? ברור, אבל לא. זה ברור. מה, אני אשאיר, זה ברור, אני אשאיר אותך עם צד אחד, ברור שאני אתן לך גם את ההפוך. קודם כל נשכנע אותך שזה בטוח ככה, ואנחנו נהפוך לך. תמשיך, תמשיך את הפסקה. עכשיו... רגע, תמשיך את הפסקה. וגם האחדות היא לא אינסופית, כי היא נפרדת מהנפרדות. וכל דבר שהוא מוגדר, גם אם זה על ידי השלילה שלו, גם זו הגדרה. וממילא הוא לא מחויב ולא מצוי ראשון. ונמצא אם כן. ונמצא אם כן, שאין אלוהים מצוי ראשון ויחיד, אלא יש את המקום והזמן שהם מקיפים את הנפרדות תמיד. כי הנפרדות היא השורש של הכל. ותמיד היה הרבה ותהיה נפרדות תמיד. כי כל ישות תמיד תהיה נפרדת משאר האפשרויות. וממילא אין שום אפשרות שתהיה רק אחדות, כי האפשרות לנפרדות תמיד קיימת. יפה, אוקיי, עכשיו נסחק כמה דקות ונמשיך. עכשיו... אני מלמד את המעגלים, מתחברים.